שלום, שמי שמחה טולדנו מויאל, ואני כתבתי את הספר ניקה ימי הראשונים בכיתה א'. הספר ניקה מספר על ילדה מקסימה שעשתה את המעבר מגן חובה לכיתה א', וזהו בעצם היומן האישי של ניקה מכיתה א'. אני עצמי סבתא לשתי נכדות, ואחת מהן בשנה הבאה עולה לכיתה א'. אז אני רוצה להקדיש את הספר, את הסיפור, לכל ילדי גן חובה שעולים לכיתה א' ולכל תלמידי כיתות א'. אני רק רוצה לציין שאני לא אקריא את כל הסיפור, אלא רק חלקים ממנו, ואתם כמובן מוזמנים להשלים את קריאתו בזמנכם הפנוי ולהנאתכם. אז בואו, הצטרפו אליי. בואו. בשנה הבאה, כיתה א'. זה התחיל בסיומו של יום ארוך, כשהגננת אלה הודיעה שבשנה הבאה כולם עולים כיתה. פתאום בבת אחת נשמעו צעקות צהלה בחלל. הילדים כל כך התרגשו למשמע מילה כיתה, שהם פצחו בשירה כשרק מילה אחת נכללה בג'ינגל החדש. כיתה א'. בסוף היום, כשניקה חזרה הביתה, שמחה ומלאת התרגשות, היא מיד רצה לספר לכל בני המשפחה על מה שאמרה הגננת היום בגן. אתם שומעים? אמרה ניקה. בשנה הבאה אני אהיה בכיתה א', הכריזה בפני כולם, והמשיכה. הגננת אמרה שאנחנו נהיה הילדים הכי קטנים בבית הספר, אבל גם מספיק גדולים ובוגרים, כדי להסתדר עם כל הילדים החדשים. ניקה, שדמעות שמחה מלוות בדאגה זלגו מעיניה, ידעה שמחר הוא יומה האחרון בגן, ושהיא כבר לא תוכל לחזור אליו כל אימת שיתחשק לה. היא כבר לא תוכל לשחק בפינת המטבח עם הבובת צילה, ועם הג'ירף הגבוה שעמד בפינה, ובכל יום חיכה שתטפס אליו, ושיחד הם נופפו לשלום לכל ילדי הגן. החופש הגדול עבר בפעילות רבה, וכבר מחר מחכים לניקה יום חדש ומסגרת חדשה. ניקה ואימא סידרו בילקוט את רשימת הפריטים שצריך להביא לכיתה. זה היה יום ארוך ומעייף עבור ניקה. היא נכנסה מוקדם במיוחד למיטה. היא התכסתה בשמיכה עד הצוואר, ורק ראשה הקטנטן הציץ החוצה, בוחן את הסביבה למשך דקות מספר. ניקה הביטה היטב בכוכבים המודבקים על תקרת חדרה, בייחוד בכוכב שהיה הגדול מכולם, כאילו היא מבקשת ממנו משאלה למחר. היא הביטה בקירות חדרה, שהיו עמוסים בציורים, ציורים שהיא ציירה בכל גני הילדים שבהם הייתה במשך השנים. בכיתה. בכיתה ישבו כל התלמידים והמורה ישבה מולה. מאחוריה היה צמוד לקיר, לוח כהה ענקי ועליו שלוש מילים. שלום, כיתה א'. המורה הוסיפה בקול רך, ברוכים הבאים לשנה החדשה. ימים ושבועות עברו, ואיתם דרך ארוכה של הסתגלות לשיעורי כתיבה וקריאה, שבהם האותיות תהילו בין המילים 22 במספר. ואיך אפשר בלי חשבון? שם לומדים על מספרים מ-1 עד 20. ולא אחת אפשר לומר, שהלימודים הולכים הביתה עם התלמידים. המורה קוראת לזה שיעורי בית. ילדים, רק שני דפים, דף בעברית ודף בחשבון. ככה אומרת המורה בסופו של כל יום. אבל דף אחד או שניים ואפילו שלושה זה מרגיז בדיוק באותה מידה, אמרה ניקה לאמא והסבירה. כי זה תמיד בא באמצע המשחק. חברה וחברים.
בהתחלה ניקה לא כל כך רצתה ללכת למסיבות עם ההולדת. כששאלו אותה מדוע, היא תמיד ענתה את אותה תשובה. ימי הולדת זה משעמם נורא. אבל זו לא באמת באמת הייתה הסיבה. לניקה לא הייתה חברה שתלך איתה למסיבה. ניקה גם לא ידעה עם מי לשחק בהפסקה. כששיחקו קלאס, כולם החליטו על כולם. טלי אמרה שהיא רוצה להיות ראשונה, שקד אמרה שבמשבצת הזו קופצים רק על רגל אחת, ובמשחק סולמות וחבלים, כל אחד המציא חוקים חדשים. בימים הראשונים של השנה, הרגישה ניקה עצובה ומעט בודדה. עד שיום אחד שאלה אותה טלי, תלמידה מהכיתה, אם יכולה לשחק איתה. בחמש אחר הצהריים הגיעה טלי לבית של ניקה עם הפתעה ביד. זה בשבילך, אמרה טלי ונתנה לניקה סוס קטן במתנה. הן שיחקו פיקולינו ואחר כך יצאו לרכב בשבילי המושב. כשהן חזרו לארוחת הערב, הן גילו להפתעתן שאימא של ניקה בנתה בחצר אוהל מזדינים שקשרה, פרסה סמיכה על הרצפה והודיעה. זו הזולה שלנו לאירוח מיוחד. ניקה, שעבורה זה היה יום חשוב במיוחד, ידעה שמהיום היא כבר לא תהיה לבד. זו הייתה התחלה של חברות טובה. ככל שעבר הזמן, נוספו לניקה חברים, ולמסיבות עם הולדת היא כבר הלכה בחבורה. תודה שהייתם איתי, ואני מאוד מקווה שנהניתם. להתראות, ובהצלחה לכל תלמידי כיתות א'.